אוקיי, אז יש לנו בעצם 17 חולים ופצועים שעולים כרגע והכל מסודר. יש לנו רק עוד 3 עם פערים. יש עוד כמה שמות שאולי יקצו אחר כך. כך ופסטרדלה. Снаряд прилетел. Мы ехали 8,5 часов. Вот в таком состоянии. С болями, со слезами. אין לזה סוף, אתה מנסה להציל את כל העולם, אבל בסופו של דבר אתה בתוך מסגרת. זה היה כמו מבצע חילוץ צבאי ממדינה זרה. 3 גופי הצלה שונים שמתאחדים בהחלטה של רגע כדי להציל חיים. כל הלומקה שם תהיה סיפור. צריך להבין שכל דקה היא קריטית. אתגר שאחרי שנבצע אותו, אנחנו לא נאמין שעשינו אותו. אנשי זקה, הצלה האר ומדה גייסו כ$70,000 וסחרו מטוס פרטי ובו ציוד לטיפול בפצועי המלחמה ובקשישים ניצולי שואה שממתינים להם במולדובה. זה פרדוקס מטורף, מטוס של פאר ואושר, ונראה אנשים שהם חסרי קול, שליקטנו אותם ואספנו אותם מבתים הרוסים. ההכנות להמראה בעיצומן, אבל אז מתקבל פתאום טלפון שעוצר את המבצע. אנחנו צריכים לקחת בחשבון, אין לנו אישור במולדובה עדיין, צריך לקחת בחשבון שאולי יצטרכו לנסות ברומניה. טוב, צריך תקציב לאמבולנסים, חיים. להעביר אותם מאמבולנסים לרומניה. אני צריך לשנה את כל הפצועים והחולים לשם. בינתיים, בנמל התעופה של קישינב, נמצאים הפצועים שהגיעו מאזורי המלחמה באוקראינה. ככה זבות? נגה. קטיה צ'חובה, בת 30, מאז שנפצעה היא לא עוזבת לרגע את ידה של אמא. כל דקה חשובה, כל עיכוב יכול להשפיע על האופן שבו יראו חייה. את הרגע עכשיו רבותית ננס, там серьезная травма идет, процесс воспалительный. אנחנו כרגע סוגרים את הרשימה הזאת. אנחנו נמצאים פה, פרשתי כיסא גלגלים. באותו הזמן בנתב"ג ממשיכים המאמצים שיאפשרו למטוס להמריא. אחרי כמעט 7 שעות מתקבלת הבשורה, יש אישור לנחות במולדובה. וואו, לא מאמין, שעות, שעות. אבל מה אני ליד המסכנים, החולים המסכנים שמחכים לנו, הם סובלים כל דקה שהם שם. היה מורט עצבים, הוא לקח 7 שעות, נראה לי, אבל הייתי מחכה גם עוד 7 בכיף. יש לנו אחת שהיא התחופה ביותר, זה הגברת בת 30, הפצועת ירי ורסיסים. במטוס, צוות ההצלה מתחיל לתכנן את החזרה לישראל עם 13 הפצועים והקשישים. 84, יש לנו שהיא דימנטית. יש אחת קטועת רגליים, אבל היא יכולה להיות תשובה, כמו שהיא בשגרה. אני רוצה לשבת קרוב אליהם, שאני יכול לראות את שניהם, ואני יכול גם לנטר אותם וגם לטפל בהם. במהלך הטיסה, שאורכה 3 שעות, הם מתעדכנים במצבו של כל אחת ואחד. זה מתחלק לשניים, פצועים פיזית מפציעות מלחמה, ואנשים מבוגרים עם מחלות רקע שפשוט נותנות ביטוי עכשיו, אחרי המסע הקשה שלהם, החוצה מאוקראינה. במה הטיסה הזאת שונה מכל מה שעברתם עד עכשיו? רק המטפל בסופו של דבר בשכול, בטרגדיה, במוות. משימה הראשונה שלי, שאני מתעסק בחיי אדם, בהצלת חיים. עושים משימה של זקה, ויש לה משימה הזו, סוף טוב. בנמל התעופה בקישינב ממתינים האמבולנסים. השלב השני של מבצע החילוץ מתחיל. אז אחרי שנחתנו עכשיו כאן בקישינב, מתחיל באמת מרוץ נגד הזמן. חייבים לעלות פה את כולם תוך שעה. אתם יכולים לראות לבד כמה קשה לעלות את הפצועים. חלקם ניצולי שואה מבוגרים מאוד, והמבצע הזה מורכב מאוד. קטיה לא האמינה שהמלחמה תגיע גם אליה. היא ניהלה מעדניה הגרה עם בן זוגה, אבל ברגע אחד, החיים שהכירה נעלמו. ממילי דומה בסילה, וזלי צ'רניגובה. ומי מי מולדוי צ'וויק, גברית, נשאל סאבסטריאל, ומי גברית, ביסטרף פדוול. יא וישלה סדומה, ודלשה יא נה פומניו. פומניו טולקה תו שאתה יקריאו גלזה, נמיה פדאית. פרוודה, ססטלבוב, פרוודה פדאית. ומי בלסטרפנה. יפשו. Мама, говорит, я тебя очень люблю, говорит, мы в аду. Я говорю, Котя, говорит, ты жива, цела? Она говорит, ну как, жива. Ну, говорит, я поломалась. У меня дом сгорел. У меня не осталось ничего. קטיה נפצעה מרסיס ברגלה, בבית חולים שדה סמוך לעיר מגורי צ'רנייב. היא עברה ניתוח חירום שלא צלח. אני увидела ногу, она у меня, ну так висела. היא ואימה הצליחו להגיע לבירה קייב, שם חברו אליה כוחות זקה, שעזרו להן להימלט אל מעבר לגבול. היא פרוסת אדנו ני פריקרסנה אוטרה. תיבר ז'יזנצנה. שיסטה ולוסטה.
המצב שלה עדין, הזיהום ברגלה ממשיך להתפשט, כל דקה קריטית. יחד עם קטיה בטיסה נמצאים גם קשישים שורדי שואה, אחת מהן היא מאיה צ'רנובה בת 85. נפני בולה 5 לת כדה נה נצ'לס. יא תוקה פום גיסטוי וייני גולד. מאיה, שלא יכולה ללכת, נמלטה מביתה בקייב בעזרת ביתה ובנה. אני נסקתי להסובדית לאוקראיני. от нацистов. Но таким образом освобождать, чтобы людей убивать, чтобы люди становились бомжами, ну что можно еще сказать? Убийца? Благодарны безумно. Только Израиль может своих людей вот так вот вывозить за всего мира. בחמש וחצי בבוקר המטוס נוחת בנמל התעופה בן גוריון. המבצע המורכב להביא אותם לארץ מסתיים. מכאן הם מפונים לבתי החולים לקבל את הטיפול שהם כל כך זקוקים לו. מוז'ה וזרעאל, כך תסי וצ'וסטוי? דומה. Я уверена, что тут помогут. Я стану на ноги и, возможно, даже не захочу возвращаться уже в Украину. Для меня это будет уроком. Надо ценить вовремя все. Ну вот я жила, я по факту была счастливая. Я просто не замечала. Пришла война и стало понятно, что раньше было, да все хорошо, плохо не было. Она станет на ноги? Конечно. Мы еще так будем вальсировать и вас позовем. Заснимите. Мы придем. Я верю. והארגון מגן דוד אדום תרם 4 אמבולנסים ממוגני ירי למערך הרפואי של אוקראינה. כלי הרכב שימשו את מגן דוד אדום בטיפול בפצועי מלחמת לבנון השנייה ובפיגועים השונים בישראל, והם יצאו לאחרונה משימוש במבצע לוגיסטי מסובך. הם יוצאו בקרוב לאוקראינה. האמבולנסים האלו עושים את דרכם כעת לאוקראינה על מטוס של לופטנזה עוד הלילה. היום ומחר יוצאת רכבת אווירית לפולין עם 4 אמבולנסים ממוגנים, וזו רק תחילת הדרך. אנחנו נמשיך לעשות הכל בשביל להציל חיים.